שלום עמוס, אשמח להסביר קצת על שנת השמיטה. אז קודם נתחיל מהמקרא בניגוד לדתיים שמתחילים מהתלמוד. במקרא, בתורה, יש בשלושה מקומות מוזכרים העניין של שנת השמיטה. וכמובן זה כל מקום כתוב משהו אחר ולא ברור, ובמקום שאלוהים יכתוב בצורה מסודרת במקום אחד את כל הדינים, עשה בלאגן בשלוש מקומות, בספר שמות, ויקרא ובספר דברים. וזה אבסורד לחשוב שאלוהים כתב ספר כזה מבולבל ולא מסודר. אז בואו נתחיל. בספר שמות, פרק כ"ג מפסוק י' כתוב כך: בשש שנים תזרע את ארצך ואספת את תבואתה, והשביעית תשמט נא ונטשת ואכלו אביוני עמך. זאת אומרת שאתה צריך להפקיר את הקרקע. זה מה שכתוב בספר שמות לגבי שנת השמיטה. בספר ויקרא יש פרק שלם, יותר מ-50 פסוקים, העוסק בשנה השביעית, הוא לא קורא לזה שנת שמיטה. ובשנה השביעית צריך לשבות, ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ, שבת לאדוני, שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור. זאת אומרת, זה לא עניין של להפקיר כמו בספר שמות את היבול ולתת לעניים לאכול, שזה דבר מאוד מוסרי ובעל חסד, אלא בויקרא כתוב שהחקלאים, עובדי האדמה, צריכים לשבות מעבודת האדמה, לא לזרוע, לא לקצור ולא מן הסתם גם לא להשקות, וגם מוסיף שמה שאחרי שאתה סופר שבע פעמים שנות שמיטה, שזה יוצא 49 שנים, בשנה ה-50 זה יובל, ואז מי שמחר קרקע, הקרקע חוזרת אליו. ואז אלוהים גם אומר שאם אתה תבוא ותשאל, רגע, אם אנחנו לא זורים ולא קוצרים בשנה השביעית, אז מה נאכל? אז כתוב בפסוק כף, וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השביעית, אין לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו, אומר אלוהים, אל תדאג, עליי. וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית ועשיתי את התבואה לשלוש שנים. בעצם אלוהים מבטיח שאם אתה לא תזרע לא בשנה השביעית, אל תדאג, בשנה השישית אני אתן לך יבול כזה שיספיק לשלוש שנים. אז לא צריך לדאוג. ובספר דברים כמובן, בספר דברים פרק ט' פסוק א', כתוב מקץ שבע שנים תעשה שמיטה. עכשיו הוא לא מדבר על הקרקע בכלל, הוא מדבר על ענייני הלוואות. מקץ שבע שנים תעשה שמיטה, וזה דבר השמיטה, שמות כל בעל מה שידו. אדם שהלווה לראובן 100 שקל, הגיע שנת השמיטה, השמיטה מפקיעה את החוב. עכשיו, יש פה דבר מעניין. בא אלוהים ואומר, רגע, אם יהיה לך דבר בליעל, בפסוק ט' בספר דברים פרק ט', אם יהיה לך דבר בליעל, לאמור, קרבה שנת השבע, שנת השמיטה, וראה בעיניך, באחיך האביון, ואז אתה תגיד, לא, אני לא רוצה להלוות לו, כי עוד מעט תגיע שנת השמיטה, ואז יפקע החוב, אני לא מוכן. אומר אלוהים, או בבוי, והיה בך חטא, אתה חייב להלוות פה. נתון תיתן לו, ולא יראה לבבך, למרות שזה יופקע החוב. למה? כי בגלל הדבר הזה, יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידיך ובכל משלוח ידיך. אז בוא נעשה סיכום. בספר שמות מדובר על הפקרת היבול לעניים. לא מדובר בכלל על לא לעבוד באדמה. בספר ויקרא כתוב שלא להשבית את הקרקע, השנה היא שנת שבתון ואסור לזרוע, לקצור, זה צריך חופש לעובדי האדמה. ואם תשאלו איך נוכל, אל תדאגו, אלוהים מבטיח שלוש שנים יבול בשנה השישית. בספר דברים מדובר בכלל על הלוואה. איזה מבולגני האלוהים הזה, איזה אבסורד להבין שספר התורה כתב אלוהים, תגיד, זה פשוט מטורף. כל פנים, בספר דברים מדובר על הלוואה, ומבטיח אלוהים, ואלוהים מזהיר, אל תגיד שהיא קרבה שנת השבע ולא תלווה לו, לא, תלווה לו, ויופקע החוב, אל תדאג, בגלל זה אני אתן לך אברך אותך. עכשיו, מה הקטע? שבא הלל ותיקן פרוסבול. מה זה פרוסבול? זה כאילו ההלוואה עוברת לבית הדין, וכך בעצם ההלוואה לא תופקע. הלל עקף את מה שאלוהים כתב במפורש, שאל תבוא, שלא יראה לבבך בתתחלו. בא הלל ואומר, רגע, וואי, בוא נתקן את העולם, הרי בתכלס אלוהים לא סומכים, בני אדם לא סומכים על אלוהים שבאמת יברך אותם, אז הם לא ילוו. הלל מבין את הבני אדם, בניגוד לאלוהים שלא מבין, ורוצה שיסמכו עליו. אז הלל תיקן את פרוסבול ועוקף את דבר התורה ואומר, חבר'ה, תנו הלוואות, אל תדאגו, הם לא יפקעו, תמסרו את ההלוואה לבית הדין. אז זה השלושה דברים מספר התורה, שזה די בשלושה מקומות.
עכשיו, עכשיו השאלה היא, מתי שנת השמיטה? כי חז"ל באו ואמרו, אוקיי, השנה השביעית חלים בהפקעת הלוואות, צריך להפקיר את היבול, וגם צריך לשבות מהקרקע. שלושת הדינים משלושת המקומות ביחד. עכשיו השאלה, מתי שנת השמיטה? עכשיו, צריך לדעת היסטוריה וצריך לספור. צריך לספור מאז שנכנסו בני ישראל לארץ, שבע שנים. אלא מאי? שלחזל, כשרואים את ההיסטוריה שלהם, נעלמו מהם בכלל 170 שנה. מתקופת קורש עד חורבן הבית השני. כי הם בכלל סברו שקורש הכריז על זה 170 שנה אחרי. והבניין הבית השני היה 170 שנה אחרי ממה שהיה במציאות. כי הכרזת קורש הייתה ב-538 לפני הספירה, ולפי חז"ל בניין הבית היה רק ב-350 לפני הספירה, כלומר, עפו להם 170 שנה, ובתכלס מבחינה היסטורית, השנה היא לא צריכה להיות תשפ"ד ד', אלא צריכה להיות תקנ"ד ד', כלומר, תקנ"ד ד', להוסיף 170 שנה, וממילא זה עושה בלבול בספירת שנת השמיטה. כמובן חז"ל שוגים בזה. אבל נניח רגע לזה שחז"ל שגו. גם הפוסקי ההלכה, הרמב״ם והגאונים ובעלי התוספות נחלקו ביניהם. מתי זה שנת השמיטה? במה הם נחלקו? נחלקו האם מונים את שנת היובל כחלק מהשבע, או שלא מונים את שנת היובל, ואז כל פעם 49 מחכים שנה, פאוזה, ועוד הפעם שבע, או שסופרים את שנת היובל. ומחלוקת נוספת שבעלי התוספות לא היה ברור להם מתי נחרב בית שני, האם בשנת 420, וחז"ל אומרים שהבית השני נחרב במוצאי שמיטה. אז אם הוא נחרב בשנת 70 לספירה, או נחרב בשנת 71 לספירה, ואז אתה צריך לספור מאז את שנות השמיטה. ואז יוצא שיש ארבע שיטות בתא שנת השמיטה. ואתם יכולים לעיין ברמב״ם הלכות שמיטין ויבלות פרק עשירי הלכה ג' בעניין הזה. והנה קצת סיכום עשה לנו הבית יוסף שהוא הרב יוסף קארו. בחושם משפט סימן סמך זין. תראו מה הוא כותב. ובחשבון שנת שביעית יש מחלוקת. והיום 50 שנה נפלה מחלוקת גדולה בין חכמי ארץ ישראל ומלכות מצרים. אז תכלס לא יודעים מתי שנת השמיטה. בסוף הכריעו כשיטת הגאונים, למרות שזה לא בטוח. והרמה מוסיף שכשיבוא המשיח אנחנו נדע מתי שנת השמיטה האמיתית. עכשיו, מה יוצא? שהיום במדינת ישראל צריך לשווק פירות, ירקות, בעיקר ירקות, ואסור לחקלאים לעבוד. והרבנות הראשית היא אחראית בעצם לגרום לכך שגם היהודים החילונים לא חלילה יעברו על הלכות שנת השמיטה. אז איך אפשר לספק כמות כזאת אדירה של עגבניות ומלפפונים בשנת השמיטה ולמכור בסופרים וכל הסופרים וכל הרשתות של הסופרים, האם יש להם כשרות של הרבנות? אז איך הם עושים את זה? נורא פשוט, עובדים על אלוהים. איך עובדים על אלוהים? מוכרים את הקרקע לגוי, ואז מותר לעבוד באדמה, כי זה לא אדמה של יהודי. איזה יופי, מוכרים את הקרקע של מדינת ארץ ישראל, של מדינת היהודי, שבכלל המדינה שייכת לעם היהודי. היא לא שייכת, זה מה שכתוב בחוק היסוד המקרקעין, שהאדמת ארץ ישראל שייכת לעם היהודי, אז איך בכלל אפשר למכור? אבל מה אכפת לרבנות היא מוכרת? עכשיו תראו, אני מצטט לכם מהרב זאב וייטמן, שהוא היה לשעבר ראש מערכת תוצר בדין של הרבנות הראשית, היה אחראי על המחירה של הקרקעות. תראו מה שהוא כותב. המחירה לא הייתה כללית על כל אדמות המדינה, אלא צורף נספח המפרט את הקרקעות שנמכרו, וצרפו מפות המסמנות את כל השטחים שנמכרו. בסך הכל נמכרו כ1,750,000 דונם במאות יישובים במחיר של 70 מיליארד שקל לגוי. עכשיו, בכלל אסור למכור קרקע לגוי, אבל נעזוב את זה, אבל תראו את הבדיחה, הם מוכרים קרקע לגוי, ובסוף שנת השמיטה כאילו הגוי הזה מחזיר לו את הקרקע, וככה אפשר לעבוד את האדמה החופשי ולספק עגבניות ומלפפונים ובצלים לאזרחי מדינת ישראל היהודים. פשוט בדיחה.